היי, גוד מורנינג. היי, אני איציק, אני אינסטלטור כבר 20 שנה, למדתי את המקצוע מאבא ואני ממשיך את דרכו. אני מבצע את כל עבודות האינסטלציה, תיקון נזילות והחלפת צנרת מים וביוב, גם בבית וגם בחצר הבניין. אני לא גובה תשלום עבור ביקור או הצעת מחיר, והייעוץ בחינם. אם יש לכם תקלת אינסטלציה בבית, אני זמין עבורכם 24 שעות ביממה. אני משתמש בחומרי האינסטלציה הכי טובים שיש בשוק, בלי פשרות. השירות שלי מהיר, אמין והמחירים הוגנים. אז שנתראה רק בשמחות.